והוא החליט שהוא ימחיש בפני צירי הקונגרס איך יישמע ההמנון של המדינה העברית באוגנדה. והוא לקח ואסף אוסף של מילים באפריקנית ובלטינית בלי שום משמעות, התאים אותם לאיזה מנגינה כמו אפריקנית, לקח חבורה של סטודנטים, הם מרחו משחת נעליים שחורה על הפנים, נכנסו לאולם באמצע הדיונים והתחילו לשיר ביחד. אומבה, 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 צ'ינג וייק, ויני מוני כבוני מוני ניאסין ניאסה, צ'ינג וייק וי, צ'ינג וייק בו, צ'ינג וייק, ויני מוני כבוני מוני ניאסין ניאסה, צ'ינג וייק וי, צ'ינג וייק בו, אוניקטינה צ'רבה צ'רבה אומבה, עוד צ'רבה אומבה, עוד צ'רבה אומבה, אוניקטינה צ'רבה צ'רבה אומבה, עוד צ'רבה אומבה, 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 הוא ככה על כל הצירים,